עכשיו היא רגועה. לא, היא יודעת מה אני מדברת, שיש מה שם. עכשיו היא רגועה. בחוץ לא ראיתי כלום. סמכה ראשונה. לא, לא, פעם ראשונה שראיתי את הרכבת, אני תמיד עושה משקפיים, אני מיישמת את העיניים. שנים אני עושה משקפיים. השנה הקודמת זה השנה הראשונה שהיא מיישמת. לא, אני שואלים אותי איך זה בסדר? שלומי? Thank you.
תחרותי.
יחריך אותי, יחריך אותי, יחריך אותי, יחריך אותי, יחריך אותי, חולם. Taking him. נו, בפיים הרחוק, לפה, נטר, רחוק.